ריקוד שורות, היי היי. פנים למקור המוזיקה, הצידה לאחור, בעיטה ברגל שמאל, צידה לאחור, בעיטה ברגל ימין. צעדה תימנית, צעדה תימנית, אני עם הגב למוזיקה, קפוץ על שתיים ושתיים. אותו דבר עם הגב למוזיקה, צידה לאחור, בעיטה, הצידה לאחור, בעיטה, תימנית, מהירה, תימנית, מהירה, קפוץ וקפוץ. החלק השני, הצידה לאחור מחיאה, הצידה לאחור מחיאה. משקל אחורה ברגל ימין, אחורה וקדימה, ימין ושמאל, פתח וסגור עם הגב למוזיקה, אותו דבר. הצידה לאחור מחיאה, שמאל מחיאה, אחורה וקדימה, ואחת ושתיים, פתח וסגור. הפזמון, ימין ימין, אחת, שתיים, שלוש, שמאל ושמאל, אחת, שתיים, שלוש. אני עושה ציר ימין, ימין, שלם, סיכול, ואני מסיימת שני צעדים גב למוזיקה. שוב חוזר, ימין, ימין, תימנית, שמאל, שמאל, שלם, שלם, סיכול, פנים למוזיקה. ובעצם כל הריקוד מתחיל שוב. בחלק, אחרי שרקדנו פעמיים את הריקוד, יש חלק נוסף, שונה. אנחנו עם הפנים למוזיקה, בימין, ימינה, ימין וימין, עם הידיים, ארבע עקבים, מסיימים גב למוזיקה, אחת, שתיים, שלוש, ארבע. אותו דבר עם הגב למוזיקה, ימין וימין, מסיימים, אחת, שתיים, שלוש, ארבע. פנים למקור המוזיקה, אני הולכת קדימה, ימין, שמאל, ימין, מחיאה למטה, שמאל, ימין, שמאל, עם הכתפיים גבוה למעלה. נסוגה אחורה, אחת, נקודה, אחת, נקודה, ומסיימת, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חוזר לחלק של הפזמון, שוב, ימין, ימין, תימנית, שמאל, תימנית, אחת ושתיים, סיכול, אחת ושתיים, הצידה לאחור מחיאה, הצידה לאחור מחיאה, ימין ושמאל, אחת ושתיים, וצידה לאחור מחיאה, שמאל, אחורה וקדימה, ואחת ושתיים. מסיימים את הריקוד, כמו בחלק השונה, ימין, ימין, ונשארים גבוה. תודה רבה. וטוב לי בלב, יש בי ים אהבה. אם יש לי קצב ויש לי אותך, אז יאללה קדימה, אני מוכנה. אין אף אחד שאותי יעצור, משהו קורה.